תמיד חשבתי שיותר לקוחות שווה יותר הצלחה. זאת הייתה ככה חשיבה שלי. ובמשך תקופה זה כל מה שרדפתי אחריו. עוד לקוחות, עוד עבודה, עוד הכנסה. וחשבתי שזה מה שיביא לי בסוף את החופש, את המטרה שלי, נכון? להיות כזה עם הרבה כסף, לעשות מה שאתה אוהב. אבל בפועל זה מה שהכניס אותי בסוף לאיזשהו לופ אינסופי שאני לא יכול לצאת ממנו. והקטע הכי מצחיק, באותו זמן הייתי בטוח שאני מצליח. כי באותה תקופה הייתי עובד כשכיר במשרד פרסום קטן בצפון, ובמקביל אמרתי, יאללה, אני בונה את העסק שלי תוך כדי העבודה, כדי לעשות את זה בצורה הכי נוחה והכי טובה. אז הייתי חוזר הביתה באזור 5 בערב, ופותח שוב את המחשב איך שאני מגיע עד שעה 9-10 בלילה כל יום, עם איזו הפסקה קטנה לחדר כושר כי חייב. ובסוף עשיתי את כל זה כי הייתה לי מטרה אחת ברורה, לעזוב את העבודה הזאת, לעבור למרכז הארץ ולפתוח סטודיו מצליח משלי. אני חושב שזה היה החלום שלי בערך מגיל 15-16 אולי, שממש נכנסתי לעולם הזה, כי בגיל 14 התחלתי לעצב, ובהתחלה אתם יודעים, אתה כזה תלמיד, אתה לא מבין כל כך, אתה נהנה מזה, אתה חושב שזה סתם איזשהו תחביב, אבל לאט לאט אחרי איזה שנתיים הבנתי שזה מה שאני רוצה, והתחלתי להתקדם בזה, ותמיד הסתכלתי על הסטודיו המצליחים האלה בהערצה, ורציתי שיהיה לי אחד כזה משל עצמי. וזה תמיד היה הוויז'ן שלי. זה היה הפך להיות בסוף כל העולם שלי, זה מה שרציתי. אבל אז מצאתי את עצמי במצב שאני בעצם רודף אחרי עוד עבודה, אחרי עוד לקוחות, אחרי עוד לחץ כל הזמן, ובראש שלי זה מבחינתי היה שווה את זה. כאילו ככה חשבתי. ואמרתי לעצמי, טוב, יאללה, זה זמני, וכשאני אעזוב את העבודה שלי בעצם הכל יסתדר לי. ככה חשבתי. וזה באמת קרה. בסוף עזבתי את העבודה שלי, הצלחתי לעשות את זה, כי היו לי מספיק לקוחות, הרווחתי מספיק כסף, אמרתי לעצמי, זה ההזדמנות שלי לעזוב ולהתחיל את מה שאני רוצה לעשות. אז עזבתי את העבודה שלי. המנהל שלי לא כל כך שחרר אותי, אבל המשכתי גם לעבוד איתו מרחוק. זה היה עוד לקוח שהתווסף ל-15 האלה. ועברתי למרכז, והרגשתי שוואלה, נווה, עשית את זה, יא מלך, יא תותח. באמת הייתי מלך ותותח, כי זה לא היה פשוט. להגיע ל-15 לקוחות במקביל, ולפתח את העסק שלך לבד, אחרי העבודה, חלק מהלקוחות היו ריטיינרים, חלק פרויקטים חד פעמיים. ואז אמרתי לעצמי, טוב, הגעת למקום, הגעת למרכז, מה אתה עושה עכשיו? אתה רוצה להתקדם לעבר הסטודיו שחלמת עליו? בואו נתחיל ללמוד בשנקר. הרי אתם יודעים איך זה מעצבים החשיבה שלהם, אני אהיה יותר טוב, אני אצליח יותר. אז הלכתי ללמוד בשנקר, כדי לחזק את היכולות שלי. ובאמת זה הרגיש לי כאילו אני מצליח בטירוף, הייתי על הגל. אבל אז לאט לאט הכל התחיל ככה להתפרק, מה שנקרא. כי פתאום הייתי צריך להתמודד גם עם משימות בלימודים, גם עם 15 לקוחות ששואבים לי את החיים, וגם כמובן עם לטפל רגע בית, חיי חברה, דברים כאלה. ולא היה לי זמן, לא היה לי חופש בשיט, כאילו. לא היה לי רגע לנשום, הייתי קם, עובד, ישן. קם, עובד, ישן. חוזר על זה כל יום. שוב ושוב, ואני מכור לאימונים, כמעט להתאמן לא היה לי זמן, כאילו 40 דקות, וזה היה הזוי, אז הייתי מכריח את עצמי ללכת בשעות לא שעות, לפעמים הייתי הולך ב-10:30 בלילה לפני שסוגרים את החדר כושר, בשביל לעשות איזשהו אימון. והיום לכל הדבר הזה, שבעצם מעצבים קמים בבוקר עובדים, הולכים לישון, קמים עובדים, הולכים לישון, והם תקועים בלופ הזה, אני קורא לזה היום לופ הפרילנסר. פרילנסרים שתקועים בדבר הזה, גם אני הייתי שם ממש ככה, והקטע הכי גרוע בכל הסיפור הזה, זה שבסוף מבחוץ, אתם יודעים, אנשים חושבים שאתה מצליח, שהולך, שהכל טוב, אבל מבפנים אתה מרגיש את החנק הזה, שאתה לא יכול יותר להישאר במקום הזה. ואני זוכר רגע אחד ספציפי שישבתי מול המחשב, זה היה כבר לילה, כאילו אני מסתכל על המסך, כאילו כמו עכשיו ככה, אבל זה היה ב9 בערב אם אני לא טועה. העיניים שלי אדומות, כואבות כבר, ופשוט שאלתי את עצמי, נווה, מה אתה עושה בכלל כאילו? מה, זה מה שרצית? זה מה שאתה צריך לעשות בשביל החלום הזה, מה שנקרא? כי תכלס עבדתי הרבה יותר קשה מתמיד, באמת. אבל גם הרגשתי הרבה יותר תקוע מתמיד. זה בא ביחד. וחשבתי לעצמי, אולי, טוב, אתה צריך למצוא איזשהו פתרונות. בוא תחשוב על משהו שאתה יכול לעשות. אז אמרתי לעצמי, טוב, אולי אני פשוט צריך להביא מישהו שיעזור לי. מישהו שככה יחלוק איתי את העבודה, יעזור לי, יפנה לי זמן, ואז אני אהיה פנוי. וזה היה הרגע שהכל באמת השתנה מבחינתי. לא כי הבאתי מישהו, כי הבנתי משהו שבאמת גרם לי להבין את המציאות שלי, וצבט לי בלב. כי כשרציתי להביא מישהו, הבנתי שבסוף אני לא יכול להביא מישהו, כי אין לי כסף לשלם לו. ופתאום נפל לי איזשהו אסימון מטורף כזה, של כאילו כמו ג'קפוט כזה, שזכית בג'קפוט, שהעניין הוא שזה לא אין לי מספיק עבודה, יש לי עבודה, יש לי בשפע עבודה, מה שנקרא. עזבו את זה שהלקוחות היו לא לקוחות שרציתי ושאהבו לי את האנרגיה והכל, אבל על הנייר היה לי לקוחות, היה לי הכנסה. אבל הבעיה הייתה דווקא שהיה לי יותר מדי עבודה, והמחירים שלי היו נמוכים מדי.
והקטע הכי מטורף שבסוף רוב הפרילנסרים חושבים שהדרך להרוויח יותר זה למצוא עוד לקוחות. וככה גם אני חשבתי, כי אנחנו באים מעולם שאנחנו לא מעולם עסקי, אנחנו לא מבינים בעסקים, אז אנחנו כאילו פשוט זורמים ומסתכלים על הדברים בצורה מאוד מאוד שטחית. אז אנחנו אומרים לעצמנו, טוב, אז אני צריך למצוא עוד לקוחות, אבל בפועל אנחנו לא חשבנו על כל האפשרויות שלנו בעצם להרוויח יותר. והרבה פעמים יותר קל להכפיל את המחירים שלך מאשר להכפיל את הכמות של הלקוחות. מה זה הרבה פעמים? כמעט תמיד זה ככה. וזה שינוי שמעט מאוד מעצבים מבינים. כי בסוף, כשאנחנו מתמחרים בצורה שרירותית ומתמחרים בצורה שהיא לא נכונה, ואנחנו לוקחים מחירים נמוכים, אז יוצא מצב שאנחנו חייבים המון לקוחות בשביל להרוויח טוב, נכון? אז תחשבו רגע על עצמכם, תחשבו רגע על הלקוחות שיש לכם היום. אוקיי, יש לכם 3, 4 לקוחות, 5 לקוחות, כמה לקוחות יש לכם? כמה אתם בעצם גובים מכל לקוח? וכמה לעומת זאת אתם עובדים בפועל? אתם פתאום תראו כנראה ש90% מכם, אתם תראו שאתם עובדים המון שעות בפועל בסוף, אבל הסכום שאתם גובים הוא לא מספיק, הוא לא מספיק. כי אם אתם עכשיו, סתם דוגמה, גובים 4,000 או 3,000 שקל על דף נחיתה, לדוגמה, כן? ועכשיו אתם רוצים לשלם למישהו שיעזור לכם, הוא גם ייקח לכם כנראה את אותו סכום, אולי אפילו יותר, אולי טיפה פחות, אבל מה יישאר לכם בכיס? כמעט כלום. אם תכניסו את הזמן של הניהול שלכם של הפרויקט, ואת כל הסיכון וכל הדברים האלה, לא יישאר לכם כסף. אז זה אומר שבעצם אתם פשוט עובדים בלופ כזה של אני מתמחר נמוך, אני לוקח עוד לקוחות ואני חושב שאני מרוויח. וגם כשאנחנו מגיעים בסוף להכנסה שאנחנו רוצים, כשאנחנו לוקחים עוד ועוד לקוחות, אז אין לנו חיים. אז זה מה שקרה לי, וכאילו הבנתי של אוקיי, אני רגע, יש לי הרבה לקוחות, אבל מכל לקוח אני באמת לוקח קצת כסף, אני מתמחר נמוך, למרות שלא ידעתי שזה מחירים נמוכים, כן? לא היה את כל הידע שיש היום וכל הזה שכולם מפרסמים היום איך הם עובדים והמחירים וכל הדברים האלה, פעם זה לא היה. אז בעצם אמרתי לעצמי, טוב, אני חשבתי שאני מתמחר טוב, אבל הבנתי שאני לא מתמחר נכון. הבנתי שאני מתמחר נמוך מדי. אז אמרתי לעצמי, טוב, שאלתי את עצמי שאלה אחת בסוף שאמרה לי, טוב נווה, אתה חייב לשנות את כל העסק שלך, בוא תענה על השאלה הזאת כמו שצריך. עם איזה לקוחות יש לי סיכוי הכי גבוה בעצם לעלות מחירים, והם גם יסכימו למחירים האלה. כי הבנתי של אוקיי, עוד לקוחות אני לא יכול לקחת. לשלם למישהו אחר אני גם לא יכול, כי אני גובה מחירים נמוכים מדי. אז הפתרון פה זה פשוט לקחת מחיר גבוה יותר. ואז מתחיל כל הפחדים של מה אם לא ישלמו, ואם יעלמו לי הלקוחות, ועם כל מיני דברים כאלה. אבל אמרתי לעצמי, לא, אני חייב לצאת מהמקום הזה. אז עשיתי רשימה, ומתוך 15 לקוחות, שוב בערך היה לפעמים 13, לפעמים 17, אל תפסו אותי במילה. אבל מתוך 15 לקוחות בערך, אני רואה שרק 2 התאימו לשאלה הזאת. שיט, כאילו, מה אני עושה עכשיו? אבל אמרתי לעצמי, טוב, לפחות בוא תתחיל שם, כאילו, זה גם משהו. אז רשמתי את שתי הלקוחות האלה, שאני חושב שיש לי את האופציה לעלות מחירים שם. ואמרתי, טוב, בוא תתחיל עם הלקוחות האלה. ודרך אגב, אם אתם רוצים לבדוק למי אפשר לעלות מחירים, אני רוצה שתסתכלו רגע על הרשימת לקוחות שלכם, ותשאלו את עצמכם 3 דברים. איזה לקוח אני מרגיש שהוא כבר סומך עליי בעיניים עצומות, מה שנקרא? איזה לקוחות מקבלים ממני כבר תוצאות ומאוד מאוד מרוצים ממה שאני עושה? ומי כבר מהלקוחות האלה רואה בי הבן אדם הזה שהם הולכים אליו כל פעם שיש לו בעיה. ברגע שאתם עונים על 3 דברים האלה, אתם תקבלו את הלקוחות שאתם כן תוכלו לעלות להם מחירים, אוקיי? וזה חשוב. אלה בדרך כלל הלקוחות שהכי קל בעצם להתחיל לעשות עליהם את השינוי כביכול. אז זה בדיוק מה שעשיתי, ובפעם הבאה שאחד הלקוחות האלה פנה אליי, הוא ביקש ממני איזשהו לוגו לחברה החדשה שהוא פותח. ואמרתי לעצמי, אוקיי, זה לקוח שמעריך אותי, שתופס ממני כאיזשהו מישהו שככה שווה לסמוך עליו. הוא עכשיו פותח איזושהי חברה, כנראה זה גם חברה שזה הרבה כסף, זה משהו גדול. זאת ההזדמנות שלי, ונווה, לך על זה עם כל הפחדים. ועד אותו רגע, המחיר הכי גבוה שלקחתי על לוגו, היה בערך 1,500 ואני מגזים כאילו. אבל הפעם אמרתי לעצמי, טוב נווה, אתה פשוט קופץ למים, כאילו, אתה קופץ למים. בדיוק באותה תקופה הייתי גם בלימודים וזה, וכאילו צברתי קצת ביטחון, ושמעתי כל מיני, התחלתי לשמוע סרטונים של The Future, מי שמכיר, קריס דו, כאילו, על כל העניין של תמחור ושל מחירים גבוהים ושזה, וכאילו היה לי את הביטחון הזה של וואלה, אני יכול לעשות את זה, כאילו, אני יכול, ואני מקווה שעכשיו אני גם נותן לכם את הביטחון הזה דרך התוכן שלי. אבל הייתי בתקופה כזה של התפתחות, במיוחד עסקית מה שנקרא, ואמרתי לעצמי, זה הרגע שלי. אז אמרתי לו 5,000 שקל, זה היה על אסטרטגיה, לוגו, שפה עיצובית התחלתית כזאת, ובתוך תוכי אמרתי לעצמי, כאילו, וואלה, בטוח, הוא אומר לי לא, ואני מתחיל עכשיו לגמגם ולראות מה אני עושה. אבל במקום זה, הייתי בהלם, הוא פשוט אמר לי, יאללה, שלח לי חשבונית, אני סומך עליך, אתה המומחה מבחינתי. וזה היה רגע ששינה לי הכל, ושינה לי בעיקר את התפיסה. כי פתאום הבנתי שאני לא צריך לעבוד יותר קשה. אני רק צריך לגרום ללקוחות לראות בי כמומחה הזה, שהם סומכים עליו, והוא הבחירה הברורה והיחידה מבחינתם. עכשיו, על הנייר זאת הבנה שהיא פשוטה. בפועל כמובן שקשה ליישם את זה, כן?
אבל אני מעדיף את הקושי הזה, מאשר קושי שאני בלופ, שאני כל הזמן עובד בחיים שלי, וכאילו אין לי זמן לכלום. וזה הכל, רק לגרום ללקוחות שלי לראות בי כמומחה, ושם זה שינה לי את הכל, ומשם התחלתי איזשהו פרק חדש בחיים שלי, של נווה עכשיו אתה עושה כל מה שצריך כדי להיות המומחה הזה. ולמדתי מהסיפור הזה, שבסוף לקוחות לא משלמים יותר בגלל עיצוב יפה. הם משלמים יותר כשהם מרגישים שהם עובדים עם מישהו שהם סומכים עליו, עם מישהו מומחה שיכול לעזור להם, ולתת להם את כל הפתרונות שהם צריכים, ואפילו להיות זמין בשבילם כשצריך, וכשהם יודעים שהם יכולים לתת לו את הפרויקט, ויש להם כאילו ראש שקט. במיוחד הלקוחות שהם יותר רציניים. אוקיי? וזה גם מפיל לי הסימון לגבי הלקוחות עצמם, שאני צריך יותר לקוחות כאלה, שמעריכים את הדברים האלה. וזה הבדל באמת ענק. זה הבדל בין איזשהו ביצועיסט שמוכר בסוף שעות, כמו שהייתי. הייתי די מוכר את הזמן שלי, פשוט מוכר את השעות שלי. לבין מומחה שמוכר בביטחון, אוקיי? ומוכר ביטחון גם. חוץ מזה שהוא בביטחון, הוא גם מוכר ביטחון, אוקיי? אז אני מוכר ביטחון על לקוח הזה, אני לא מוכר לו שעות, אני לא מוכר לו את העיצוב היפה שלי. ובאותו פרויקט, כאילו, אשכרה הרווחתי כמעט שליש מה זה כמעט? הרווחתי שליש מההכנסה החודשית שלי מלקוח אחד. זה לקח לי בערך יומיים עבודה במצטבר, זה לא היה בדיוק יומיים, לקחתי פה יותר, אבל כאילו יומיים עבודה, משהו כמו, לא יודע מה, 10 שעות, משהו כזה. ועשיתי את העבודה הזאת, והצגתי לו אותה בצורה נכונה, וכאילו הלם, פשוט הוא אהב את זה, והוא שילם כבר את הכסף מההתחלה, ופתאום היה לי זמן, כאילו היה לי זמן לנשום, זמן לחשוב, זמן להשקיע בעצמי. אמרתי לעצמי, אוקיי, אז עכשיו אני לא צריך יותר עכשיו לקחת עוד לקוחות ולהיות לחוץ, כאילו הלקוח הזה שילם לי 5,000 שקל. ויש לי זמן עכשיו, והלכתי להתאמן, והשקעתי טיפה יותר בעבודות שלי בתור סטודנט, כי הייתי עובד גם בזמן שהייתי בתוך הלימודים, אז זה היה קשה כזה, ואמרתי לעצמי, טוב, יש לך זמן עכשיו להשקיע, לעשות מה שאתה רוצה. והבנתי שבסוף מחירים גבוהים קונים לי חופש, פשוט ככה. ומאז ועד היום אני פשוט אובססיבי לגבי העניין הזה של מחירים גבוהים ותדמית של מומחה. ובדיוק שם זה היה הרגע שהבנתי שאני לא צריך יותר לקוחות, אני פשוט צריך את התדמית הזאת של המומחה. אני פשוט צריך להתאפס, להתנהל ולהיות המומחה הזה. כי עוד כסף בסוף נותן איזשהו סיפוק זמני. אתה אומר לעצמך, טוב, הנה, סגרתי עוד לקוח, אז הצלחתי, ויש לך דופמין כזה, ויאללה, עוד כסף. אבל כשאתה משיג עוד זמן לחיים שלך, זה כבר משנה הכל. ואני חושב שכן, אם אתם עכשיו רק התחלתם ואתם כזה מנסים להשיג את הלקוחות הראשונים, כן, תיקחו כל לקוח, תעשו הכל, תיתנו בראש בקטע הזה. אבל שאתם קצת יותר מזה כבר, שאתם כבר מרוויחים מהעסק שלכם, שכבר היו לכם לקוחות, שאתם כבר יודעים לעשות את העבודה, אתם צריכים לרדוף אחרי החופש, לא לרדוף אחרי הכסף. וזה צריך לבוא ביחד. וברגע שאתם מצליחים לגבות מחירים גבוהים, ועושים את הצעד הזה, הכל משתנה. הכל משתנה. אם אתם אומרים אצלכם, טוב, נווה אחלה סיפור, הבנתי, מעולה, מגניב, אז אני צריך לשאול את עצמי את השאלות על הלקוחות, ואני צריך לעשות ככה וככה, מעולה. אבל אם יש משהו אחד שאני רוצה שתיקחו מהסרטון הזה, ומהפרק הזה, זה אל תשאלו את עצמכם כל הזמן איך אני משיג עוד לקוחות. אני רוצה שתשאלו את עצמכם איך אני גורם ללקוחות לראות בי מומחה ברמה גבוהה יותר. המומחה הזה שלקוחות יכולים לסמוך עליו. אתם צריכים להבין, אתם צריכים להיות אלה שלקוחות סומכים עליהם. זה המטרה היחידה שלכם. כי זה מה שמשנה בסוף את המחירים שלכם, אוקיי? לא עוד עבודה ולא עוד איזושהי שיטת תמחור מפונפנת, או לא יודע מה, משהו שלמדתם, איזשהו משפט מחירה שלמדתם באינסטגרם מאיזשהו מאמן מחירות. אוקיי? ממש לא. איך אני גורם ללקוחות לראות בי כמומחה? זאת המטרה שלכם. ואם אתם עד היום עובדים על איזשהו פלא אוזן שמישהו איכשהו מגיע אליכם ופשוט ככה סתם, ואם התהליך מחירה שלכם זה כזה, יאללה, זה המספר שלי, בוא נעשה שיחה, ואז אתם, אוקיי, מה אתה צריך, מה אתה רוצה, ואומרים את המחיר. זה לא יעבוד, בסדר? אתם לא מתנהלים כמו מומחים. אתם פשוט לא מתנהלים כמו מומחים. וזה מגיע עד לשלב שאתם בתוך העבודה, ואיך אתם מציגים את הפרויקט, ואיך אתם שואלים את השאלות, ואיך אתם מובילים את הלקוח. אז זה בא לידי ביטוי בכל מיני דברים, אוקיי? גם בדרך שלכם למשוך לקוחות, גם בדרך שאתם מוכרים להם, וגם בדרך שאתם מספקים להם בסוף את החוויה ואת התוצר. זה בא לידי ביטוי בשלושת הדברים האלה, ובשלושת הדברים האלה צריך להיכנס כל העניין הזה של להיות המומחה הזה. זה לא נגמר לא בהתחלה ולא באמצע. זה צריך להיות מהרגע הראשון עד הסוף, וכמובן שאחרי זה אין סוף, כי אתם יכולים גם להמשיך עם הלקוחות, כי זה לקוחות שסומכים עליכם. ובגלל זה, אני כבר 4 שנים עושה את זה בתהליך שלי, Creative Expert. משם גם השם, Creative Expert. כי אני רוצה לקחת את המעצבים היום שיש, ואת הבוני אתרים, האנשים היצירתיים האלה, וכל הדברים שאני עשיתי כמובן בעבר, ולהפוך אותם ל-Creative Expert האלה, למומחים היצירתיים האלה. אני לא רוצה שהם יהיו ביצועיסטים. כי גם היום לא צריך יותר ביצועיסטים עם כל הבינה המלאכותית וה-AI והכל, וזה עוד יותר יורד. אני רוצה לגרום להם להיות המומחים האלה שלקוחות מחפשים, רוצים, ומשלמים מחירי פרימיום. כי המטרה בסוף זה לא רק לגבות יותר כסף, אוקיי? המטרה זה יותר חופש, יותר זמן לעצמכם, יותר חיים.
היו לי תלמידים ששלחו לי הודעות כמו, סגרתי עכשיו חופשה לי ולבן זוג שלי, אין עליך, ושדרגתי את הרמת חיים שלי, והיה לי יותר זמן לילדים שלי עכשיו, ואני יכול לפנק את הילדים שלי בככה וככה. וזה תגובות מטורפות שאתה אומר לעצמך, זה מה שאני רוצה, כאילו זה הדברים שבאמת חשובים לי. זה הדברים שאני רוצה שאנשים ישיגו בסוף. בדיוק זה. אז אם אתם מרגישים שאתם תקועים בלופ הפרילנסר הזה, של עוד לקוחות, עוד עבודה ופחות חיים, יכול להיות שאתם בדיוק האנשים שמתאימים להצטרף אלינו לקריאיטיב אקספרט. אז במידה וזה משהו שמעניין אתכם לעשות, את השינוי הזה, בין ביצועיסט למומחה, בין מחירים נמוכים למחירים גבוהים, מחירי פרימיום, ובין לעבוד כל היום לבין חופש, תגיבו לי את המספר 26 באינסטגרם, ואנחנו נדבר כדי לראות אם אנחנו מתאימים לעבוד ביחד. אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון ואת הפרק הזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אני אציף לכם פה כמה לינקים לכמה סרטונים שיכולים לעזור לכם בדיוק בקטע הזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.